ערב טוב לכם, אנחנו העולם היום. אנחנו מתחילים בין היתר נהיה ערבים הסיפורים האלה. הנשיא ביידן הגיע אמש לגבעת הקפיטול ולשאת את נאום מהימים הראשונים לכהונתו. הנשיא ביידן הציג את חזונו למהפכה שהוא רוצה לחולל באמריקה, אבל בעיקר ביקש לרתום לחזון הזה את יריביו הרפובליקנים. האם הוא גם הצליח בכך? לקראת אולימפיאדיה טוקיו, לא רק הקורונה והדחיות מטרידות את מארגני המשחקים שם ביפן, אלא בעיקר הדימוי הבינלאומי של ארץ השמש העולה. עכשיו, ארגוני זכויות להטאב מנסים להפוך או לנצל את האירוע הזה, להפוך אותו לנקודת מפנה בכל מה שקשור ליחס המדינה היפנית אליהם, אל הקהילה הגאה. וגם, ארץ של אש וקרח, תראו את התמונות הללו, הר הגעש שהתפרץ באיסלנד, מושך אליו הרבה תיירים, וזה הגיע בדיוק בזמן לאיסלנדים שפשוט צריכים את התיירות עכשיו בסוף תקופת הקורונה כמו חמצן לנשימה. איסלנד היא המדינה הראשונה בעולם שפותחת את שעריה לתיירים מכל העולם, אינכם הרואות. עיתונאית שלנו שהייתה שם תספר על המסע אל הארץ המיוחדת הזו. הלילה בקונגרס בגבעת הקפיטול בוושינגטון, הנשיא ביידן הגיע כדי לשאת את נאום מהימים הראשונים שלו, לפני שני בתי הקונגרס. שלום מיכל רשף. שלום. מה בעצם ראינו בנאום הזה שנמשך שעה, נאום יחסית ארוך של ביידן שם? כן, שעה ושבע דקות. תראה, זה היה נאום שתכליתו רוח חדשה נושבת בוושינגטון. ביידן רוצה להגיע, עושה סוג של State of the Union, נקרא לזה ככה. מציג את כל מה שהוא עשה עד עכשיו במאה הימים, ואת התוכניות שלו לעתיד. צריך לומר, תוכניות שעולות $6 טריליון. תג מחיר מאוד מאוד יקר. אבל מה שמעניין מואב זה להסתכל למי הוא בדיוק דיבר בנאום הזה? היית מצפה שנאום שאתה יודע, רואים אותו מיליונים ברחבי העולם וגם ברחבי ארצות הברית, ידבר אולי יותר לעם האמריקני? ביידן שוב ושוב מדבר לאנשים שחשובים כרגע באמת, אלה שיוכלו להוציא את החזון שלו לפועל, והם חברי הקונגרס, בעיקר אולי חברי הקונגרס הרפובליקנים, אולי גם הדמוקרטים. כי בעצם התוכניות שלו מאוד מאוד שאפתניות. כן. הוא רוצה פשוט לעשות מהפכה כמעט באופן שבו אמריקה רואה את עצמה ומתנהלת. נכון, הוא בעצם מציג שוב, נקרא לזה, חזרתה של ה-Big Government, של הממשלה הגדולה, אותה ממשלה גדולה שהוספדה בתחילת שנות ה-90 על ידי קלינטון. הוא אומר, התערבות ממשלתית, תוכניות ממשלתיות, הם מה שיניעו את אמריקה קדימה, הם מה שיעזרו לכלכלה שלנו לצמוח, להביא יותר ויותר מקומות עבודה, ומנסה מאוד למכור את התוכניות הללו גם ליריבים הרפובליקנים. בוא נשמע איך הוא מנסה לעשות את זה. Universal public schools and college aid open wide the doors of opportunity. Scientific breakthroughs took us to the moon. Now we're on Mars, discovering vaccines, gave us the internet, and so much more. These are investments we made together as one country, and investments that only the government was in a position to make. Time and again, they propel us into the future. That's why I proposed the American Jobs Plan. A once-in-a-generation investment in America itself. בעצם, הוא אומר, מסתכל על הכל בפריזמה כמעט גלובלית, כן? כן. אנחנו, המתחרה הגדולה שלנו זה סין, זה קרב, כמעט קרב ציוויליזציות, בין אוטוקרטיה סינית לדמוקרטיה אמריקנית. אם אנחנו רוצים לנצח ולא להפסיד במאבק הזה, אנחנו צריכים לבנות את עצמנו מחדש, תשתיות וחינוך והכל, וזה עולה המון כסף, וכאן בעצם הבעיה שלו, שמי ישלם? כן, זה מעניין שזה קצת אפילו אותו, כמעט אותו מסר ששמענו מטראמפ, אבל הרטוריקה היא לגמרי שונה. כלומר, מטראמפ שמענו בזמנו, אנחנו מפסידים לסין, אנחנו כל הזמן מאחורי סין. ביידן אומר, אם אנחנו רוצים להוביל ולהיות המובילים בעולם, אנחנו צריכים קודם כל להשקיע בתשתיות, קודם כל להשקיע בחינוך, ואז הוא הולך למהלך רטורי נוסף של בעצם איך עושים את הדבר הזה? אז מאיפה יגיע הכסף? הוא שואל את הקהל. זה עולה המון המון כסף. אז כבר ראינו בתוכנית התשתיות שהוא מתכוון להעלות מיסים, גם את מס החברות, גם את מס, הוא הבטיח גם לאורך הקמפיין, וגם עכשיו מס רק על אנשים שמרוויחים יותר מ-$400,000 לשנה. זו התוכנית שלו, זה מה שהוא מנסה למכור. בוא תראה איך הוא עושה את זה בהמשך הנאום. I'm not looking to punish anybody, but I will not add a tax burden, additional tax burden to the middle class in this country. They're already paying enough. When you hear someone say,
They don't want to raise taxes on the wealthiest 1% or corporate America. Ask them, whose taxes you want to raise? Instead, who's are going to cut? והבעיה שלו שבשביל להעביר את התוכנית הזאת הוא צריך רוב בסנאט שמחולק 50-50 עם כל אחד עודף לקאמלה האריס, אבל... נכון, הוא מדבר גם לרפובליקנים, צריך לומר גם לדמוקרטים. מספיק גם... שאחד עורק ואין לו רוב. מספיק, בדיוק, ויש כבר כמה קולות מאוד מאוד ספקנים לגבי התוכניות האלה, בטח אחרי שאמריקה רק מתוששת ממשבר כלכלי, לא כל כך פשוט להוציא את כל הכספים האלה אחרי שכבר הוצאו לא מעט, אז ג'ו ביידן עכשיו מנסה לפחות לשכנע בטיעון הזה, ו... איך זה מתקבל בצד השני? אז תראה, בצד השני זה לא מתקבל באהדה מאוד גדולה, זה לא כבר זורקים עליו את החיצים בצורה יותר מדי בוטה, זה לא מתקבל באהדה מאוד גדולה, הם כבר אומרים, הנה הפנטזיונר שעוד פעם מדבר גבוה גבוה ורוצה הרבה רפורמות סוציאליסטיות, והוא יעלה לכולנו את המיסים על הדרך, בוא תראה. But our nation is starving for more than empty platitudes. We need policies and progress that brings us closer together. But 3 months in, the actions of the president and his party are pulling us further and further apart. He just continues. He wants control of your life. He's going to control how much meat you can eat. Can you imagine that? התנגדות רפובליקנית שמרנית קלאסית, אבל באיזשהו מקום החברה האמריקנית אולי מבושלת יותר בגלל הקורונה. כדי כן ללכת לתוכניות האלה שהן יחסית רדיקליות בעיניים שמרניות. כן, בדיוק. ביידן מנצל פה פרצה, ניצול הזדמנויות מושלם. כלומר, אחרי שנה שלמה של קורונה, שהאמריקנים רואים כמה חשובה תוכנית בריאות, עד כמה פתאום מגיע, אתה יודע, דווקא מהצד הרפובליקני, פתאום הגיעו צ'קים לכל אזרח. Mm-hmm. זה הרי מהלך שגדולי הסוציאליסטים בארצות הברית לא היו חולמים עליו. אז יש איזושהי קרקע שמוכשרת כבר לדבר הזה, גם רואים בסקרי דעת קהל, העלאת מיסים על השירים זה דבר שמתקבל הרבה יותר טוב. הוא רוצה להגיד גם לדמוקרטים וגם לרפובליקנים, בואו, תסתכלו על הבוחרים שלכם, תדברו איתם, תבינו שאפשר לעשות את זה וצריך לעשות את זה עכשיו, כי ההזדמנות הזאת לא תחזור. מהימים ראשונים, המבחן הגדול של ביידן יהיה ביכולת הפוליטית להעביר את התוכניות שלו. מיכל, תודה. תודה. נעשה כבר עכשיו הפסקה קצרצרה אחת ויחידה, שתי דקות, ואנחנו חוזרים עם הרבה מאוד סיפורים מהעולם. יישארו איתנו. התחזית בחסות פירות אביב מגישים הענבים שאתם אוהבים פירות אביב בראשית, קונספט מגורים חדש לגיל השלישי סטנדרט גבוה לצד נוף הרי ירושלים חזית בחסות פירות אביב מגישים הענבים שאתם אוהבים פירות אביב בראשית, קונספט מגורים חדש לגיל השלישי בהרי ירושלים להיות חלק מקהילה משמעותית יהודים! בשנה האחרונה נדדתי בין קהילות יהדות ארצות הברית נפגשתי כאן עם כל מיני סוגי אנשים שהכירו לי אורח חיים יהודי שלא הכרתי The woman at the airport tell me straight up, you don't look Jewish. Oh, you do look Jewish, Natasha? You know, you're Jewish by choice. It's all choice. Are we still Am Echad? Of course we are. I'm their rabbi. And yet when I go to Israel, their own rabbi is not recognized. Karli meod, la'izim ha'ele masrichot, bo nase ezeh zariz. Ani mezin evrit. הנה מה טוב ומה נעים היהודי החדש, סדרה חדשה, הערב, אחרי המפקדת תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11 ושוב אותו סיפור איך קוראים לי? אתה זוכר עליי? חודי. חודי, יפה מה. בלב את לא תדעי עוד חורף ושוב אותו ניגון שלך תן לך נשיקה באור יש לך ריח ממש טוב אני בא בריחות טובים לוחש לך אין אנחנו טובים כמה טוב אותו דבר קארפול קריוקי עם רותם כהן ראשון בעשר תעשו אחת ועוד אחת כאן 11 התוכנית בחסות האוויר של הים טוב לבריאות שלנו קלנועית אפיקים כוכבית 9901
וואו. חדש, דנונה וואו, עם שכבת קרם בטעם מלאבי. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. ביקיור לייזר, תאמינו לי. אתם תודו לי. ביקיור לייזר. עכשיו אנחנו לאיטליה, איטליה שנחשבה אולי לסמל של פגיעתה אנושה כל כך של מגפת הקורונה בתחילת הדרך, ולפני חודשיים נפל דבר באיטליה. הנשיא מטרלה לחץ על כפתור החירום וזימן אליו אדם, לא פוליטיקאי, שהיה נשיא הבנק האירופי, ואמר לו, אתה תהיה ראש הממשלה. לאיש הזה קוראים מריו דרגי או סופר מריו, ובינתיים נראה שהוא מצליח להוציא את איטליה מהבוץ ולהעלות אותה על הפסים הנכונים. מי הוא ואיך הוא עושה את זה? על כך אנחנו איתך. פרופסור נדב דודוביץ', רגיל עם הצופים לראות אותך מדבר על מטושים ומזריקים, אבל אנחנו רוצים לדבר איתך על הפן הבריאותי והקורונאי באיטליה, ולנצל את היכרותך המעמיקה עם המדינה הזו. רק נגיד, אתה ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון וראש תחום הבריאות במרכז טאוב. אלן. אלן, סופר מריו, ויש אווירה שונה עכשיו באיטליה, אבל צריך לזכור שדרגי הוא לא מישהו שצץ עכשיו. הוא היה סטודנט של סטנלי פישר, זה בן אדם ממש מהצולה ככה איטלקית, גדל ברומא, ישועי. אתה יודע, ישועים יש להם קשר גם הרבה פעמים למדע. היה בבנק העולמי, היה בגולדמן זאקס. נזכיר שוב את הנסיבות, זאת אומרת, קונטה לא מצליח להרכיב שוב ממשלה, קואליציה, ואז אומרים, דרגי, אתה תהיה כמו ראש ממשלת מומחים. נכון, זה לא פעם ראשונה, דרך אגב, שזה קורה באיטליה, אבל מה שהוא עושה מאוד מאוד בהחלטיות, מיד שהוא נבחר, הוא שם שם את האנשים מומחים. לגבי הקורונה, הוא לקח גנרל מהצבא האיטלקי, שזה לא כזה אופייני באיטליה, באירופה, בישראל, זה אולי נשמע לנו יותר רגיוני. זה איש לוגיסטיקה. הוא רוצה שיהיה 500 מיליון, חצי מיליון חיסונים ביום. בינתיים הוא צריך להגיע ל-350,000, כנראה תוך שבוע, שבועיים הוא יגיע. ואם הוא באמת יצליח להוציא את איטליה מהבוץ עם החיסונים, והוא גם דרך אגב גילה מה שנקרא הרבה מאוד חוצפה נקרא לזה, הוא בא לאוסטרלים ואמר להם, אני מעכב, לא מאפשר להוציא את החיסונים של אסטרוזניקה. כל העולם ככה הסתכל, והוא ממש ככה נהיה בן אדם שמסתכלים עליו. טוב, אז תכף ננסה טיפה לנתח את מה הוא עשה. בוא נשמע אותו, נראה אותו קודם כל, נכון? מריו דרגי, או סופר מריו. לגמרי. מדבר על הצורך להוציא את איטליה מהבוטינה. Sono certo che riusciremo ad attuare questo piano. Sono certo che l'onestà, l'intelligenza, il gusto del futuro prevarranno sulla corruzione, la stupidità e gli interessi costituiti. La certezza non è sconsiderato ottimismo, ma fiducia negli italiani, nel mio popolo, nella nostra capacità di lavorare insieme quando l'emergenza ci chiama alla solidarietà e alla responsabilità. Top. קודם כל, אוהב זה בן אדם שפורבס ופורצ'ן רק לפני 8 שנים הגדירו אותו מהאנשים הכי חזקים בכלכלה העולמית. כלומר, זה לא זה מישהו לא ידוע. כן, אבל נורא מעניין, כי הוא הרי, הוא נחשב כמי שגם טיפל נכון במשבר, אחרי המשבר של 2008, הוא היה נשיא הבנק האירופי. הוא מאוד בעד איחוד האירופי ובעד היורו, הציל בעצם את היורו. ככה נכון, הוא נתפס גם באירופה. זה מעניין, כי בעצם יש פה כמה מהפכים. קודם כל, מאנשים כמו ברלוסקוני, ואחרי זה סלוויני, והפופוליזם הימני הזה, פתאום מביאים מישהו שהוא כאילו איש מקצוע, שהוא לא אנטי האיחוד האירופי, אלא בעד השתלבות עם האיחוד האירופי. הוא מכניס במודע את איטליה לגירעון מטורף שיגיע ל-12%, תוכנית חילוט של $220 מיליארד, הולך הכי רחוק שאפשר, ובינתיים זה מצליח לו. תקשיב, הוא הצליח לקחת את כל ה... גם את הצפון עם הימנים, גם את הפופוליסטים, ולהחליט מה לעשות עם היותר מ-300 מיליארד דולר שהאיחוד האירופי יחד עם איטליה הולכים לשים. ולפני זה לא הצליח קונטי להגיע להסכמה איך ישקיעו את זה. והוא מדבר על השקעה אדירה בתשתיות, על דיגיטליזציה של דברים, על כל הנושא של כלכלה ירוקה. והוא בא גם כאיטלקי גאה מצד אחד, אבל כמישהו שמאמין באיחוד האירופי, ובינתיים האיטלקים נותנים לו קרדיט. אם הוא יצליח להוציא את איטליה מהקורונה, עם כל ההיבט הלוגיסטי וההיבט באמת המאוד חזק של אנשים שהוא מיד שם שם, אני חושב שכמו במקומות אחרים זה ייתן לו הרבה קרדיט.
והתוכנית הכלכלית שלו, זה משהו שהוא הצליח לאחד מסביבו את כל האנשים. אבל שוב, חייבים להבין, לנו הוא נראה כאילו פתאום אדם שצץ משום מקום, זה אדם מאוד מאוד מקושר, הוא לא פוליטיקאי, אבל הוא בן אדם ששוחה בפוליטיקה האירופאית. אדם, מה הוא עשה קונקרטית בעניין הקורונה, שמצליח כרגע לפחות נראה להעלות את איטליה על דרך המלך, בוא נגיד ככה בזהירות? הצליח פשוט להעלות את קצב ההתחסנות, שהיה מאוד מאוד גרוע. הצליח להכניס את האלמנטים הלוגיסטיים. איך? עצירה של מעבר של חיסונים למקומות אחרים. לבוא ולשים גנרל עם אנשים, אנשי לוגיסטיקה, הרי גם בישראל, בסוף הלוגיסטיקה, קופות החולים וכל הדברים האלה. מערכת הבריאות האמריקאית, האיטלקית, היא אחת הטובות בעולם, אנחנו לפעמים שוכחים את זה. הוא הצליח להחזיר ככה איזושהי תחושה של התרוממות, ובעיקר לאחד מסביבו את כל האנשים, דווקא בגלל שהוא נחשב דמות מאוד מקצועית, אבל מאוד מאוד מוכרת באיטליה וגם באירופה. הוא צועד עכשיו ליד מרקל, ואנשים, הוא גם את זה שקרא לארדואן דיקטטור, כן. ואמרו לו, הנה, סוף סוף בן אדם בא ואומר את האמת. הוא בן אדם שכבר, אתה יודע, הוא בן 73, זה לא מישהו צעיר, זה לא איזה כלכלן שהגיע בין 40 אנשים כמו מקרון ואחרים. הוא בן אדם מאוד מנוסה, מאוד שוחה בתוך הפוליטיקה האירופית. ולדברים האלה, בינתיים לפחות יש פירות. המסחר, המסעדות נפתחות באיטליה. הנה התושבים, מסעדנים די מרוצים, הנה. Sono molto contento di poter usare i tavolini da oggi. Purtroppo il tempo non è molto bello, però dai, siamo fiduciosi che nella settimana le cose migliorino. E poi comunque diamo un servizio in più alla gente e comunque è un po' una rinascita. Alla fine, piano piano, torneremo alla normalità. Niente, siamo contenti di poter lavorare dopo tanto tempo. Niente, un po' di pazienza, manca un po' di pazienza per il vaccino, per tutto il mondo, però siamo bene, siamo meglio. טוב, שלא התאהבו יותר מדי ברעיון הזה של להנחית מישהו מלמעלה. אנחנו צריכים לסיים, נדב. רק דבר אחד, מואב, אחותי זמרת אופרה באיטליה, הם חזרו לעשות עכשיו חזרות של המקהלה. בשבילה זה כאילו אחרי שנה ומשהו. רק שתבין את השינויים, הפכו לצהובים, מאדומים. זה באמת אווירה הרבה יותר טובה, אני מקווה שזה יצליח להם, ושהם יתחסנו בקצב משמעותי. מערכת העולם היום שמחה גם בשביל אחותו של נדב. לגמרי. תודה רבה, פרופסור דודוביץ'. עכשיו אנחנו ליפן. הרבה מאוד מקרים זכורים שאירוע ספורט עולמי כמו אולימפיאדה מנוצל כדי לשנות את המעמד העולמי של המדינה המארחת. אבל עכשיו ביפן מנסה קהילה מסוימת לנצל את האולימפיאדה בשביל לשנות את המעמד שלה בתוך החברה היפנית. שלום יואב בורוביץ'. שלום מואב. אנחנו מדברים על הקהילה הגאה, על ההטאבית. כן. מה קורה שם? מה שקורה זה דבר מאוד מאוד דרמטי. בכלל בחודשים האחרונים, ארגוני להט"ב בכל העולם וארגוני זכויות אדם מפעילים לחץ מסיבי על ממשלת יפן, אפרופו האולימפיאדה, לפני האולימפיאדה, שישבו את זכויות הלהט"בים ביפן. החקיקה עדיין לא שוויונית, זכויות זוגות גאים שמתחתנים לא זכאים לאותן זכויות, יש לא מעט אלימות כלפי הומואים, כלפי טרנסג'נדרים, כאשר החוק לא נוקט ביד קשה, ולמעשה אומרים, תשוו את הזכויות כאשר מתחילה האולימפיאדה. איך הם מנצלים את האולימפיאדה לזה? דרך החשש של היפנים מדעת הקהל העולמית? בוודאי, בוודאי. עניין התדמיתי, התקשורתי, כל העולם שם לב. ומה שקרה למעשה השבוע, זה שסייקו השימוטו, שהיא למעשה הצרית של האולימפיאדה, שרת האולימפיאדה ונשיאת הוועדה המארגנת, הלכה לבקר לראשונה את בית קהילת הלהט"ב בטוקיו. בואו נשמע את מה שהיא אמרה שם השבוע. この東京大会が初めてこのプライドハウス公認プログラムに認定をさせていただきまして、東京大会というものが振り返った、後に振り返った時に多様性と調和 LGBTQ に対して、המצב של קהילת הלהט"ב ביפן הוא גרוע במובן הזה שאם זה ישתנה שם, זה יהיה סיפור די גדול. תראה, אנחנו מדברים על יפן, מדינה מתקדמת, מדינה עשירה, מדינה דמוקרטית, ולמרות זאת זכויות הלהט"ב לא במצב טוב. יש שם ממשלת ימין לא מעט שנים, שינזו אבה היה המנהיג שם לא מעט שנים, לא קידם בכלל זכויות להט"ב. בכלל, כל הנושא של הלהט"ב הוא טאבו ביפן, לא מדברים על זה. יש להם מאות ספורטאים אולימפיים ברמה הכי גבוהה, רק אחת יצאה מהארון. גם על זה מדברים נציגי הלהט"ב, בואו נשמע אותם עכשיו, אפרופו הביקור של שרת האולימפיאדה. בואו, LGBTQ にとって差別とか偏見が厳しい
辛いのが実はスポーツ業界と言われています。例えば男性と女性に分かれる競技が多かったりとか、もしくはやっぱりこうスポーツってスピードとかパワーとか、どちらかというと男性性が強い部分もあったりもして、性的マイノリティの方々がこうからかわれたりとかバカにされたりとかってことも結構あります。רק נדגיש, בורוביץ', זה לא ספורטאים שאומרים, בזכות האולימפיאדה, ניכנס לתוך הלגיטימיות שלנו כספורטאים שמתחרים. מדובר על ניצול האולימפיאדה כדי לעזור להם בדברים שלא קשורים לספורט בכלל. בוודאי, הציבור הכללי למנף את האולימפיאדה כאירוע מז'ורי, כאירוע הכי גדול ביפן בעשרות השנים האחרונות, להביא לשינוי חוקתי ושינוי תפיסתי ושינוי נורמטיבי, ולכן אנחנו רואים אפילו את Human Rights Watch, ארגון זכויות אדם הכי חשוב בעולם, גם הוא שולח מכתבים ועצומות לממשלת יפן. 116 ארגונים מקומיים ובינלאומיים מנסים להפעיל את הלחץ הזה, אבל בינתיים במובן החקיקתי אנחנו לא רואים שינויים דרמטיים, ולכן הביקור הזה של סייקו אשימוטו בבית הקהילה הגאה בטוקיו הוא ביקור כל כך דרמטי. אתה יודע, להט"ב וספורט, גם יש לנו את המקרה שלנו כאן עם ספיר ברמן. אז זהו, אז אנחנו רוצים לנצל את שירותיך. שמקבל יחס בכל העולם, פשוט בלתי יאמן ביומיים האחרונים. כן, וואה, אתה נותן פה, בורוביץ', תן פאוזה. כן, כן. אנחנו בשיחה. הכל מתקשר אבל. אז באמת, ספיר ברמן. ספיר ברמן, כן. ספיר ברמן היא גיבורת ספורט היום בינלאומית. היא השופטת הראשונה, שופטת ליגת העל, ליגה בחירה, שמשנה את מינה בזמן שהיא עדיין שופטת. מדובר בשופטת צעירה, מוכשרת ובחירה. ואיך העולם מסתכל על זה? וושינגטון פוסט, לרפובליקה, הגיעה איתי עיתונאית של הרפובליקה האיטלקית לסקר פה את מסיבת העיתונאים. אנחנו רואים את הכותרות, הסן, אתה יודע, צהובון באנגליה שנחשב לשמרני מאוד, קורא לה ברייב ספיר, ברייב ברמן, גם הוא מחמילה, כל העולם מחמילים לה. עכשיו השאלה פה, לא יודעים מה ספיר ברמן תעשה, יכולה למכור את הסיפור שלה לנטפליקס, היא יכולה ללכת לעולם, אתה יודע, עם כל השירותי תוכן, ולהרוויח מיליונים מהדבר הזה, כי זה סיפור כל כך כל כך ייחודי שכולם ירצו ללוות אותו. זה יעבוד בארץ? אני חושב שכן, יום ראשון יש לה משחק, הפועל חיפה בית"ר ירושלים. לדעתי כן, השאלה מה יעשה הקהל, לדעתי יפרגנו. יצאנו אופטימיים. בורוביץ', תודה רבה. תודה. ועכשיו אנחנו לסיור היומי שלנו מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות. হাজার হাজার করোনা রোগী যে কভারেজ খুঁজে রাখছি আমরা, ডেলি মরতেছে 20 জন 25 জন 30 জন 40 জন করে আসতেছে আমাদের কবরস্থানে, এগুলো মাটি দেওয়ার জন্য কবর খুঁজে রাখছি। দেখুন, aparte de ser pintor, soy devoto de José Gregorio Hernández, al cual admiro como hombre y como santo. עכשיו אנחנו לסיפור המיוחד שמתרחש בימים אלה באיסלנד. ודאי שמעתם, לפני חודש וחצי התפרץ שם הר געש, המחזות מדהימים כמובן, אבל איסלנד היא גם המדינה הראשונה בעולם שעל רקע משבר הקורונה פתחה את שעריה ממש בתקופה האחרונה לתיירים מכל העולם, וזה ממש לא במקרה. ומי שיצאה וחזרה משם בשביל לספר, איתנו כאן העיתונאית שקד אורבך. שלום שקד. היי מואב. הערב במסגרת מוסף גלובלי שלנו בחדשות הערב נביא את הכתבה שצילמת שם בשבועות האחרונים באיסלנד. מה קורה באיסלנד? למה איסלנד? וואו. אז איסלנד מאוד מסתמכת על תיירות. זאת אומרת, תעשיית התיירות שם זאת תעשייה גדולה, משמעותית, 15% לפחות מכוח העבודה שם המועסקים בענף הזה, ולכן ההתפרצות הר געש הזאת שקרתה ממש עכשיו, זה היה לגמרי בשבילם מושלם בתזמון. הם יכלו להזמין אנשים לבוא לצפות בהתפרצות הזאת, זה כמובן מושך המון המון תיירים, ואז התעשייה שם יכולה ככה קצת להתאושש ממשבר קורונה שכמובן היה מאוד משמעותי. כלומר, ממש צינור חמצן כלכלי. לגמרי.
בלי תיירות אין איסלנד פחות או יותר, נכון? כן, התיירות שם מאוד הושפעה מזה. זאת אומרת, ב-2019 היה להם 2 מיליון תיירים, משהו כזה. ב-2020, משבר קורונה, אין טיסות, כל המדינה נסגרה. ירידה של 75% בתיירות. ובגלל שזו תעשייה מאוד גדולה, זה כמובן משפיע על כל הכלכלה. בואו נראה קטע שלך, שם, בהר הגעש. קדימה. ואז נשוחח. הנה. מזג האוויר כאן קפוא, אבל לפחות יש לנו לבה שאפשר ככה להתחמם ממנה. זה נורא נורא חם, זה לוהט, זה ממש פולט כמויות עצומות של חום. צריך רק להיזהר, לא לנשום את הגזים הרעילים שיוצאים ממנה, וכמובן לא לעמוד בדרכה. וואו, look at that, look at that. Holy crap. אני פשוט בהלם, אני לא מאמין למה שראינו עכשיו. People get lost here and there and they have to find them. Some people just get stuck somewhere or get into trouble which they can't find their own way out of, so we have to go and rescue them. קודם כל, זה באמת מראה מדהים. היית צלם עם רחפן, נכון? העליתם רחפן. מה זה הרגש? זאת אומרת, איך זה קורה? זה... בדרך כלל אתה רואה דברים כאלה מרחוק, שם אנשים נמצאים על הלבה. ממש על הלבה. זה איסלנד בעצם יושבת על נקודת מפגש של שני לוחות טקטונים. יש את הלוח הטקטוני של יבשת אירואסיה ושל אמריקה. הנה, את איתו במטוס, נכון? עם אחד האנשים שפגשתם, ותכף אתם טסים מעל הלואה. תכף ממש יראו את הלואה מלמעלה. מה שקרה זה שבעצם יש כל הזמן, כל פעם יש לוח חדש. אז בפעם הראשונה היה שני לוח כפול כזה, ואז יום אחרי זה היה עוד אחד, ועוד כמה שבועות אחר כך עוד אחד. היה אחר כך 7 לאות, אני חושבת, כשאני עזבתי. ואיך מגיעים לשם, ואיך זה נראה שעומדים ליד? אז זהו, צריך ללכת ברגל, ויש שביל שהוא קצר, וזה לוקח בערך שעה של הליכה, וזה לא נורא, אבל הרבה פעמים השביל הזה נסגר, בגלל שיש גזים רעילים שמגיעים לאזור, ואסור לנשום אותם, זה מאוד מסוכן, ואז צריך ללכת בדרך הארוכה. ודרך הארוכה זה לא פשוט, זה צריך ככה ללכת הרבה קילומטרים, זה מאוד קר, אבל אפשר להגיע... כמה קילומטרים, כמה קר, תני לנו. זה היה 10 קילומטרים, אני חושבת, משהו כזה, וכשאני הייתי, הטמפרטורה הייתה 10 מעלות מתחת לאפס. 10 קילומטר הלכת ברגל ב-10 מתחת לאפס. כן, רוח מקפיאה, אי אפשר להוריד את הכפפות. את לא עיתונאית, את יודע איך לקרוא לזה, כן. כן, זה היה מאוד קשה פיזית, אבל שווה את זה. פשוט שווה את זה, כי המראה הזה הוא משהו ש... עכשיו, אנשים ממש יושבים שם, עומדים שם, ראיתי, עושים נקניקיות, נכון? נקניקיות, כן. איך זה מתנהל? מה קורה שם? אז זה ממש, הם לא מגדרים את זה. זה אי אפשר לגדר מגמה נוזלית. אז זה מתפשט כל הזמן, וזה משתנה כל יום, וכל פעם אפשר לבוא מכיוון אחר. ולכן גם אין טעם. פשוט אומרים, תשמרו על עצמכם, אבל אתם יכולים ממש להגיע עד הלבה, לשים נקניקייה, לחמם אותה, לשים מלחמניה, לשים המבורגר, או אפילו להתחמם, כי מאוד קר, אז לפעמים רוצים ככה להתקרב ללבה כדי שתחמם אותנו. הנה, אנחנו רואים את ה... כן, את ההפנינג שם מסביב ללבה. כן. תגידי, אז זה לא מסוכן שפתאום תהיה התפרצות נוספת, וזה יגיע על האנשים? צריך לנהוג באחריות, והם כל הזמן בודקים את הקרקע, הם כל הזמן בודקים את ההתפרצות, איפה יש רעידות, איפה צפוי להיות צדק חדש אם כן ואם לא, והם לא מאפשרים להגיע, אותנו גם עצרו בשלב מסוים במחסום משטרתי, גם ביקשו תעודות מתחסן, ושראו שאנחנו מישראל, זה היה כזה, אוקיי, ישראל, ארץ המתחסנים, אבל הם כן מאוד שומרים על התיירים ומנסים להגיד, תלכו לכאן, לא, אל תלכו לכאן, מצד שני, חייבים להיות אחראים, ואם אתה רוצה להיפצע שם, אתה יכול. טוב. בואו נראה עוד קטע שבעצם את מדברת על כך, עד כמה שהתיירות חשובה שם, נכון. ועד כמה שעכשיו צמאים כל כך לאנשים האלה שיבואו. הנה מתוך הכתבה שתשודר כאן הערב. אני נוסעת לבקר בכמה מהאתרים החמים והקרים, ומוצאת גשרים מרשימים, מפלים קפואים ופארק גייזרים, כולם ריקים מתיירים. אנחנו נמצאים באזור גיאותרמי, האדמה מסביב מבעבעת. בימים רגילים מגיעים לכאן המון תיירים כדי לראות את גייזר סטרוקור שנמצא מאחוריי, אחד הסמלים הגדולים של איסלנד. הגייזר הזה מתפרץ כל 10-5 דקות, פחות או יותר, ומגיע עד לגובה של 40 מטרים. זה קורה כשמגמה לוהטת פוגשת מים תת-קרקעיים והם יוצאים בעוצמה החוצה. 2 years ago was a plenty of tourists. Maybe it for me is better a little bit because of less of people, so I can take picture everywhere and I can be alone on each picture. שקל, הדבר שהכי הימם אותך מהאיסלנדים במילה? אדיבים, מאוד. כן? כן, מאוד ומאוד מחכים לנו. ו-100% מהאנרגיה
אנרגיות מתחדשות. לא ליד המים החמים שזורמים למטה, מתחת לאי הקפוא הזה. שווה ביקור. שווה ביקור. כן, את עשית זאת הערב במהדורת חדשות הערב ומוסף גלובלי שקד. תודה רבה. תודה רבה. זהו, עד כאן העולם היום שלנו. לערב זה ולשבוע הזה אנחנו נתראה כאן שוב ביום ראשון באותה השעה. יהיה לכם סוף שבוע נעים, לא קר כמו באיסלנד, אבל נעים עד כמה שאפשר לתראות.